חתיך נחלת יעקב, אביך נחלת יעקב, שזה עולם הבא. הפך גלות מצרים שבחינת מצרים וגבול קנה, ועל כן היה פרעה בעל גאווה ביותר. כמו שכתוב, אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. עשיתיני או עשיתיו? עשיתיני. אני עשיתי את עצמי. הרי מה זה הבעל גאווה? מה הוא אומר? חביבי. שלי. בסדר. אני. שלי זה. זה אני עשיתיני. לי יאורי ואני עשיתיני. איזה ענף. ועל כן אמר, מי השם? כי שם במצרים, אחיזת הגאווה ביותר, שהוא בחינת ישות. בחינת מצרים שהם מיצרים לישראל, ועל כן לא היה אפשר להם להיגאל, כי אם עדי בחינת חיית המתים, שהוא בחינת ענווה אמיתית, שהוא חיי עולם הבא, שיהיה פך הגאווה וקדם. כי עיקר תכלית הגאולה הוא לעבוד אותו יתברך ולהכיר אותו יתברך, שזה עיקר תכלית הגאולה, כמו שכתוב בהוציאך את העם במצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, כן? ולהכיר אותו יתברך, אי אפשר, כי מלדי הדבר האמיתית שהוא בחינת בלי גבול, שעדי זה יכולים להמשיך השגות אלוקות של בחינת חיי עולם הבא, שאלו החיים האמיתיים ונצחיים הם בחינת בלי גבול כנל. אני אדלג אתכם. כן. בואו נדלג לעמוד צדיק ד' אבל בתור השמאלי. אבל בשעת יציאת מצרים, שלא זכינו עדיין לקבלת התורה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בשפל המדרגה, ודעת אין לנו. זה מה שקורה עם רוב האנשים. הוא נמצא בשפל המדרגה, דעת, תורה אין לו. לא רק שלא דעת תורה, אם כבר נתנו לו משהו, אז נתנו לו איזה דעת? של דיני התורה. כמו שאמרנו, פרעה במצרים נותן להם דת של דיני התורה. ויביאו אותם בעבודה קשה, בחומר. מה זה בחומר מה התיקוני הזו? מה זה בחומר? בחומר תעדי הלכתה. חומרה של ההלכה, בקושייה ובליבונה של ההלכה. הכל שימו לב, הכל מסביב. יש פה, זה לא שלא מקבלים דת. כן, אבל זה לא דת התורה באמת. כי דעת התורה באמת זה דעת של ענווה. דיברנו על זה כבר פעם, שחז"ל אמרו, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. לכאורה צריך לומר, משה קיבל תורה בסיני, לא מסיני. נכון? מה, הר סיני מסר תורה למשה רבנו? היה צריך לומר, משה קיבל תורה מפי הגבורה, ומסרה ליהושע. או אם אנחנו רוצים, חשוב כל כך להזכיר את המקום, אז בסיני. עכשיו, אם מזכירים את המקום, למה לא הזכירו איפה יהושע מסר את התורה לזקנים, ואיפה הזקנים מוסרים את התורה לנביאים? אז למה היה חשוב לחז"ל להדגיש לנו את עניין המקום? כן? עכשיו, אם רוצים להגיד, אם כבר, אז בסיני, לא מסיני. עכשיו, למה משה רבן זה קושייה אחת? ושנייה שנייה, למה משה רבנו מוסר את התורה ליהושע? למה לא לעם ישראל? הרי משה רבנו לימד את כל עם ישראל את התורה. הגמרא ברובין אומרת שעם ישראל, משה לימד את אהרון, את בניו, את הנשיאים, את הזקנים. קיצור, כל אחד למד 4 פעמים. ומשם אנחנו לומדים בעניין שצריכים לחזור 4 פעמים על הלימוד. ידוע. מה העניין הזה? 4 פעמים. עכשיו, הוא לא לימד אותם את התורה שבכתב בלבד. תורה שבכתב, משה רבנו כותב 13 ספרי תורה. נכון? מוסר לכל שם את ספר תורה ואחד שם אותו בארון הברית. תורה שבעל פה, משה רבנו מלמד את ביאורי התורה שבכתב, הוא מלמד את עם ישראל 4 פעמים. ובכל זאת, חז"ל אומרים, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. זה אני אמרתי. אבל דבר ראשון, הוא מוסר את זה ליהושע. הוא אומר יהושע, מה קורה פה? הוא יודע שהוא צריך להמשיך. אבל משה קיבל תורה ומסר אותה לכל עם ישראל, לא ליהושע. הוא רק דרך
דווקא ליהושע, מה זה הגשת ליהושע? אבל השאלה שלי מובנת, לא? לא מסובך. לא כזה מסובך. התירוץ הוא כזה. משה רבנו מקבל, מסיני הוא מקבל תובנה שהיא בעצם הלב והעיקר של התורה. איזה תובנה הוא מקבל? הוא עכשיו רואה, רגע, רגע, למה הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא בהר סיני לשכון עליו ולא על כל הערים הגבוהים האלו? סימן שמה? שאיפה הקדוש ברוך הוא נמצא? למעלה או למטה? איפה הוא נמצא? במקום גבוה או במקום נמוך? נמוך. נמוך. וואי וואי וואי, איזה חידוש. הקדוש ברוך הוא נמצא במקום נמוך. תראה גם את השם של הקדוש ברוך הוא. ויוצא מפה שכמה שאתה נמוך, ככה יש בך יותר קדוש ברוך הוא. את הסוד הזה, משה רבנו הולך ומוסר את הסוד הזה ליהושע. ורק, עכשיו, שער לימוד התורה שבכתב, ביאור התורה שבכתב, שזה הכל קשור לתורה שבכתב בעצם, כן? גם ביאור התורה שבכתב זה שייך לתורה שבכתב, זה נמצא רק על הנמצא. אבל הסוד הזה של, זה נמצא ליהושע, ביהושע דיברנו כך שזה ראשי תיבות של יקומון, הקיצו ורננו, שוכני אפר. זאת אומרת, יהושע הוא התובנה הזאת שאיתה נקום בתחיית המתים. זה מה שמקים אותנו בתחילת המדינה. זה מה שמוציא אותנו ממצרים, זה מה שמעודד אותנו ומוציא אותנו באמת להתחיל לעבוד השם באמת. לא בהצגה או בכוח האינרציה, מה שנקרא. אלא... אז, אז התובנה הזאת נמסרת ליהושע. שימו גם את האותיות של הקדוש ברוך הוא, יוד כאילו, כן, זה האותיות הכי קטנות בתורה. יוד זה, באמת, 20, ו, זה 12, והי, זה... יוד גימטריה, 10. המילוי שלהם. המילוי שלהם, אבל זה הכי קטן בין כל ה-22. אוקיי. אז עד רבה. עכשיו, מה זה עד רבה פסולה? אני דפוק, ולכן הקדוש ברוך הוא לא נמצא אצלי. מהי הענווה האמיתית? אני דפוק, ולכן הכי הרבה הקדוש ברוך הוא נמצא אצלי. במילים פשוטות. צריך להוציא כזה סטיקר, אולי ככה יגנז האנשים לסטיקר, אה? כבר אין מקום לסטיקר. כבר אין מקום לסטיקר, אתה אומר. ברוב סטיקרים לא רואים את הסטיקר. כן? אה, ברוך? מה דעתך? אין עושה את הסטיקר, אין לכתוב בו? מה? אני נמוך, השם בי. והשם הכי הרבה, הכי, לא, זה לא איתי. הכי נמוך, הכי. אנשים קולטים, השם איתי, יאללה, גם איתי. יאללה, בסדר, עשה לך טובה, יאללה. גם איתי. לא. לא, ממש לא. כמה שהוא יותר נמוך, הרי חשבור הוא יותר איתו. ואת הסוד הזה משה רבנו לומד אותו מסיני. מה זה סטיקר? זה אותיות נמוך, מקום נמוך. יסית מהמלאק. זה יכול להיות בכל מיני מישורים. יסית מהקה. זה סטיקר. מזיז אותך מהמלאק. הדור שלנו מבחינת המעשים והמעצב הכי נמוך, ואנחנו מבחינת המיקום. המיקום שלנו, מקומת השכינה, אנחנו בעקביים של ה... כן? דור עקבית הנמשיכה. והדור שלנו, מבחינת הפנימיות, הדור הכי גבוה בכל הדורות. ככה כתוב בספרים הקדושים. איך נראה? דיברנו על זה הרבה פעמים. משיח נראה נבזה וחדל אישים, לא תואר לו ולא אדם, נגוע מוקל, לא כמובן. נראה אחר גרוע שיכול להיות. משהו מזעזע. ומבחינת הפנימיות שלו, כן? מה הוא יהיה? הוא יהיה יותר גדול מאברהם אבינו, יותר מיצחק, יותר מיעקב ויותר ממשה רבנו. כך אומרים חז"ל במדרש. כן. אז שוב, יש פה, אדרבה, יש פה גילוי של סוד מאוד מאוד גדול, שזה הסוד, זה הלב של התורה. זה התורה של ברסלב, שזה הגילוי. שבעצם במקום הכי נמוך, שם נמצא הקדוש ברוך הוא בריכוז הכי גבוה שיכול להיות. וזה הפוך לגמרי מהשכל. כי השכל, או יותר נכון, כל עבדי העבודה זרה, תמיד רצו לשים את הקדוש ברוך הוא למעלה. מה יותר למעלה? וכל העבודה של הצדיקים, זה לגלות את הקדוש ברוך הוא למטה. ככה מובא בספרים. כן? לכן חירם מלך צור ונבוכדנצר, כולם מנסים לשים את הקדוש ברוך הוא למעלה. למעלה הוא נמצא, למטה הוא לא נמצא. וזה מצרים שעליה אנחנו מדברים.
כדי לצאת מהתובנה הזאת, כמו שאמרנו,